הקדוש, היום... דברו בקול. ביום שישי הזה... דבר בקול אני אומר לך. יש לנו כאן אורח חשוב. מה קוראים אותו? איש התורה גדולה. עם עיתון. אמן, אמן. הקדוש, אני מה קוראים חכם אפרים. התכנסנו כאן היום לחגוג את מותו של דוד בן דוד הנולד מדוד. ככתוב תהילים כ"ד פסוק ס"ד, אל תגנוב אם זה הולך לטירופו. תיקח, מה יגידו שלך? אמן. עכשיו נעבור לחלק התרומות. הקדוש, מי רוצה לתרום, יתרום. אבל אני לא אקלל אותו. אלוהים יקלל אותו מי לא יתרום. אני לא מנהל. אני אולי אשרוף בית, משהו. בעם. ילדים, לאשר אסור, לא טוב, לא בריא. חלפה, לא אתה מדבר. היה לי גרות באשכים, ולא גרבות וגרות. הכתוב, וגרדת על לבניך והגידת לו באותו יום, וגרבצת בו 1000 לילה בלילה. למה? זה כבר שאלה יותר מסוימת. ככתוב. הכל כתוב. הכתוב. וילך שרופית את דותיה ויאמר, מי עשה לך את הילד הזה? ויאמר לו דוד, אמור. שינה, אתה לא לומד? כן, איפה, פקסו? על פי התורה. תן לשמוע. אני לא מדבר מהר. אני לא מדבר מהר. אשר משה נקלע ליושב, כן, הוציאו אותו מן הטמפון. עכשיו תחדו סיפור. מה זה, משה לטמפון? אז נמשיך. קומי. קומי, אלק. תקשיבי לי פה. תקשיבי, אנחנו מאחורי הקלעים. ועכשיו לחלק הסקסי. קהל קדוש, קהל אמונה, מציאות סלע. את הדבר הבא. רגע. ככתוב בתורה, אמן. אבא שלי לימד אותי לא לשתות. טוב. בן ציון, איפה די.ג'יי? איפה די.ג'יי? קדוש. אמן, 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 אמן. קקקקקקקקו. קקקקקקקקו. סבתא. איזיה. הכתוב תהילים כ"ד בשנת כספר. בשם האנשים הזה שתאכלו. הוא ייתן בו חיים מוות אמן. אמן. את הדבר הזה ייתן ויעביר את רשות הדיבור לבן ציון. אמן. עכשיו שמענו עבוד הרב חכם אפרים. מה מדבר חכם אפרים? בן אדם קדוש. מה זה קדוש? עומד לצידי אדם ירא שם תמים, אשרי התמים מאוד, אמן.
לא שותה. לא מעשן. משחק סנוקר. מה זה סנוקר? לא כזה. אמן. חסאי ולחיטאי. ככתוב בתורה קדושה, ויונה הלך ובלע אותו לוויתן. אמן. ויום אחד... לא מפריע את הגילודים. לא מפריע. הוא יברך את ויטרין בן ויטרין אשר נולד בין קהל קדוש, קהל אמונה. קהל אמונה. אני אברך אתכם עכשיו בתפילה קטנה לדרככם. מה בעצם שלום עשיתי את זו זוכרים? למה בן קרבים חלה בן קרבים ובן תשכונה? אמן! שני קרגיע! שני קרגיע! I don't בוא נצליח על הפנתר הבאות. אבי, פנתר הבאות. איך אתה יודע? שמש, מה זה מותר? מה הנתונה? למה הוא לא מבין את השם? אבי חזי שם. תורה קדושה! שים רוקי, חכם אפרים רוקי. נשים בזה כיפה, יש פה כיפות וזה, וסידור. חייבים לעשות את זה, אחי. אבי, מה נהיית לנו? כן שרים בגרוזינית. יאללה אחי, אני צריך יותר שצריך ללכת, יאללה. לקחתי, חייבים לעשות את זה, ואז תעשה רק את זה. הנה, כבר אחד. אמן! ככתוב בתורה קדושה. והגית בו אלת לילה בלילה. לילה ויום. לילה. והלכנו במדבר והזנו. מה זה? כי פתאום קהל קדוש, אמן, יברך את בניו ואת אחיותיו ואחיו אשר ואת בן דודו המזיע שיבדל לחיים מזיעים וטובים וכן יהי רצון ונאמר שמן. שמן. זה רוקי אחד. לא. מה קשור רוקי עכשיו? תראה מההתחלה, תעשה חדש.